נוגה, מה את עושה שם? מה יש לך שם בקופסה? אה? בתים? מה יש לך בקופסה? בתים? כן. של הפליימוביל. מה יש לך בקרון שלך? את המחשיר ואת הפליימוביל. אה. לאן אתם נוסעות? מה בניתם? ליער. בנינו רכבת שכולה עשויה מקרח נוצץ. כן? מאיה, כאן יושבים, זה למי שרוצה ללחוב על מבין ועושה ככה. אבא אומר, ופה זה המקלחת. לא, כאן זה הכיסא שלך, כאן זה הכיסא שלי, מה זה נוגה? אנחנו עושים את כל הציוד. את זה לפיקניק. זה לפיקניק, אנחנו... ופה אנחנו שמים אפשר או לשים מישהו פה, או לשים אנשים. או שלעשה כל מיני דברים. וזה נושא ממש טוב. בואו נעשה את זה. מה זה ההגה, מאיה? כן. מאיה, לא, אני דקה מוציאה את זה. אתם לא נוסעות? הרכבת לא יוצאת לטיול? אפשר ללך לקרון שלי בעצם. שהוא לא יכול להישמר אף פעם שהוא לא שווה ולא מפלסטיק פשוט מזעתור כי הוא עושים את זה והכל בקרח יאללה, תיסי, את רק מדברת. אני עזרת בדחיפה. יופי, כל כך. למה התקדמנו עם שזה יקנה מהר? אני נסתר עוקר. מה לא? עכשיו, שתלו את הכסף שלי מפעים. לא, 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 את לא ממש דוחפת את כל זה. תעשו בכאילו.